הקדמה. לשון הרע, 10. מתוך 40 ברוך השם. אחת מהפעמים הקודמות אמרתי, האם מותר לדבר לשון הרע על אדם בעילום שם? יש אדם עשה ככה, או שם, פלוני באמריקה, לעולם הוא לא ידע מזה. אמרתי שלפי הרמב״ם מותר, לפי רבינו יונה, כי הרמב״ם אומר, הוא גורם נזק, הוא צער, ולפי רבינו יונה, אסור, כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב דיבורים כאלה. רק לא מצאתי. חיפשנו, לא מצאתי. מי שימצא, יקבל, מה אפשר לתת לו? קניפנבק. קניפנבק, הכוונה, צביטה לסתית. כזה, תביסה, פה, זה נהוג אצל אשכנזים. כואב כזה. זה נקרא קניפ. כפל עם בבק לחי, קניתת לחי, כדאי. מי ייתן לו? הכי בריון בישיבה. טוב, היום 10, האם מותר לשוחח על מידע שלילי המתפרסם בעיתונות או במודעות רחוב? תשובה, כדאי לדעת שהמידע בעיתונות ובמודעות רחוב לוקה לעיתים קרובות בחוסר אמינות ואי דיוק בפרטים. כמו הילד שמוכר עיתונים, קחתם איתו 2 שקל, אבל כתוב 1.5 שקל. ואתה לא יודע, אדוני, שבעיתון הכל שקרים? יש גרסה אחרת. הכל שקרים חוץ מהתאריך או משהו. ואיך אתה יודע שזה נכון? ואם זה נכון? אם מטרתו של המדבר הינה להדגיש ולהבליט את הגנאי, הדבר אסור בכל האופנים. כלומר, הוא יוצא מהנחה שאם זה התפרסם בתקשורת, כולם יודעים. אז אם אינה מדבר על זה, אין לו זה לשון הרע, כי כולם יודעים. כדין הפתלטה, מה ש3 יודעים, כולם יודעים, אז מותר לדבר. אבל מותר לדבר אם אין הכוונה שלי להבליט שזה רע. אז למה אני מדבר? לצורך. התפרסם בעיתון, המסעדה הזאת היא לא כשרה, אל תאכל. אבל אם זה סתם, אז אני מדגיש את השלילה, אסור. בכל מקרה, אסור להאמין ללשון הרע שקראו או שמעו. ולזהר, מטרתו של המדבר, להיזהר שלא להוסיף עליו פרטים או הערות שליליות. דבר המצוי מאוד במקרים אלה. כלומר, יש כמה בעיות. איך אתה יודע שזה אמת? אל תדגיש שלילה, אל תוסיף פרטים שהם לא מדויקים. בשלושת התנאים האלה אין המטרה לגנות, יש דיוק בפרטים לא, זה 2 תנאים. תנאי אחד, להבליט את הגנאי. תנאי שני, לא להוסיף. 2 תנאים. וזה לא אומר שהבן אדם מותר לו להאמין. למחש באי. וכן, זו סוגיה מאוד רחבה ביחס לתקשורת. מי שמעוניין בספר שלי, שכחתי שמו, לשון הרע, תור שפתיים, יש בסוף
חטיבה ארוכה מאוד על הלכות לשון הרע בתקשורת. פעם אדם ירא שמיים ארגן קורס תקשורת, אדם דתי לאנשים דתיים, הוא ביקש שאתן שיעורים על תקשורת וכשרות וכו'. אז זה רשום שם. אבל פעם הבאה נדבר עוד פעם על תקשורת, על בכלל, לא רק השאלה הזאת. כן, השאלה הזאת בנויה על ההיתר של אפטלטה. דבר שנאמר בפני שלושה, אין בו לשון הרע. כי אם שלושה יודעים, מחר כולם יודעים. למה? אבל אסור להם לספר. אסור, אסור. הם יספרו. אבל זה לא כל כך פשוט. חפץ חיים ב' לשון הרע, כלל ב', הלכה ב'. היתר לומר בפני שלושה, היינו בדבר שאיננו גנאי גמור, בדיבור שלו יש לו שני פנים. כמו שהבאנו דוגמה, שם מפשלים כל הזמן. כי יש הרבה אורחים, צדקה, כי הם זולים וסובים. בזה תראו חז"ל לפני שלושה. ותלו. כי גם דבר כזה אסור לספר. משתמע לשני אופנים. כי אולי אחד יבין ככה, לא יבין כך. ספק. רק מותר אם נאמרו בפני שלושה. כי שלושה ודאי יודעים. אבל בתנאי, תנאי ראשון אם כן, להפש לתלתה, שזה לכאן ולכאן. תנאי שני, שלא יהיה מין קר מלשון או לשון גנאי. כלומר, איפה יש אש? שם כל הזמן מבשלים. או שם, כל הזמן מבשלים. תלוי בניגוד. מה שנקרא בעצם אבק לשון הרע. כלומר, התירו בפה תלתה, לא בלשון הרע, אלא באבק לשון הרע. יכול להיות ניכר בקולו, בתנועותיו, שזה, שם כולם מבשלים. או, שם כולם מבשלים. אבל, באבק לשון הרע, אסור. זה שיטה ראשונה בראשונים. מתי מותר אפי תלתה? רק באבק. שיטה שנייה. אם אחד סיפר גנות על חברו בפני שלושה, אף דהוא עבר בוודאי איסור לשון הרע, בכל זאת מותר. למה? כי כבר נשמע ונודע, או אפילו עוד לא נודע. עשוי להתגלות. כלומר, ברור שמחר ידעו, אז מה זה משנה לפני כן אחר כך? ודווקא לספר בדרך אקראי. אבל לא שיתכוון להעביר הכל ולגלותו יותר. אני אקראי, דרך אגב, אמרתי לו, שמעת בחדשות, מה זה זה? אבל לא לומר, שמעת, או תגיד לכל החבר'ה. כלומר, אקראי. אגב, זאת שיטה שנייה בראשונה. הלכה ד', שיטה שלישית בראשונה. דווקא השומע הראשון ששמע בעצמו מה שראובן סיפר, אבל מי ששמע ממנו אסור ללכת אחר כך. אפילו שהשני סיפר בפתלטה. אפילו אם הוא לא יזכיר ממי זה. אלא אם כן, הוא יודע שכבר כולם יודעים. אבל אם לא, איך הוא יכול לדעת? תנאי נוסף, הלכה ה'. אם זה בפני אנשים יראי אלוקים, הם לא יספרו עליו. אין עשוי להתגלות.
וגם אם אחד מן השלושה הוא ירא שמיים. וכן אם אחד מן השלושה הוא אוהב שלו, או קרוב שלו. ועוד שיטה בראשונים, דווקא באותה עיר, אבל לא בעיר אחרת. טוב, התקשורת ברדיו זה לא שייך את זה. ואם הוא אומר, הזהיר שלא לגלותו, הוא אמר בסגנון שאסור לגלות, אז לא. בקיצור, ועוד משהו. חס וחלילה, הוא להוסיף אפילו טבע אחת, או להתאים את הדבר בפני השומעים. שמה בחדשות, פלוני ככה אומר, פלוני עשה ככה. אסור. והוא מקלקל אותו בדבריו יותר ממה שהיה נשמע עליו לבסוף. ואם הוא אומר ככה, אוי, אז מוכרח שהוא מקבל דבר זה לאמת. ועוד, לא דבר רע שהוא עשה בנערותו, אולי הוא עשה תשובה. עוד, הבית לטה מצד האומר, המצד השומע אסור לו לקבל. יוצא שהאומר עובר לפני עבר לא תיתן מכשול. אלא אם כן הוא אומר לו, תראה, אני מספר לך דברים נוראים ששמעתי ברדיו, אבל אל תאמין. זה בדיחה. סיכום. ואחרי כל הדברים והאמת האלה שביארנו, ראה אחי, כמה יש להתרחק מכול הזו שכמעט אין לה מקום במציאות, ובפרט עכשיו אם יצטרפו כל הפרטים גם כן סר עיון עם הלכה כדי הזו, אחרי שלדעת הרבה פוסקים אין שום מקור לכול הזו מהשס, כמו שביארנו בסוף סעיף קטן ד'. לכן, שומר נפשו, ירחק מזה. כלומר, יש כל כך הרבה תנאים, וזה לא בטוח שנפסק להלכה. הקיצור, נפל, איך אומרים? פיתה בבירה. זה לא מוזכר כל זה פה. אגב, פה לא כתוב מותר. כדי לדעת שהמידע בעיתונות מהודעות רחוב לוקה לעיתים קרובות בחוסר אמינות ואי דיוק בפרטים, אם מטרתו של המדבר הינה להדגיש ולהבליט את הגנאי הדבר אסור בכל האופנים, בכל מקרה אסור להאמין. הוא לא אומר מה כן מותר, הוא אומר זה אסור, זה אסור. הדבר מצוי, שבעה טובי העיר, מדליפים החוצה. זין דלת. אם יצא קול על אחד שעשה מעשה, או שדיבר דבר שלא כראוי, על פי התורה, בין שהוא יסור חמור, בין שהוא ירקל, אפילו אחרי אסור לקבלו למינו בהחלטה, רק לחוש עד שיתברר הדבר. מלאכת כמה וכמה, שיזהר מאוד, אם רוצה לספר את הדבר לאחרים. איך הוא יכול השני לספר לאחרים? הרי אסור לו להאמין, אז למה אתה מספר? רק אם זה לתועלת, כגון גדליהו מן אחיקם, שסיפר לו ששכחתי מי רוצה להרוג אותך, הוא אומר שקר, אתה דובר, ובסוף הרג אותו. אומרת הגמרא, אבל אסור להאמין, לחוש. מה זה לחוש? משמר כפול, לסגור דלת עם מפתח. הווה ומעשה בא שבא אורח אצל חז"ל, ברוך הבא, הלין אותו על הגג,
יפה, על הגג, דירה שלמה יפה. הלך לישון, סילק את הסולם. וזה הגנב. הוא ירד מן הגג, ולא היה סולם, ושבר את הרגל. בא בטענות! למה כיבדת אותי? הכשלת אותי! אמר, הווה מכבד, זה ממסכת דרך ארץ, בגמרא כתוב בקיצור, כבדהו וחשדהו. באבות רבי נתן, הוא לא זוכר. הווה מכבד כל אדם כמו רבן גמליאל, הווה חושד בו כמו גנב. אבל כל זה צריך להיות עכשיו. לא רק שבאפי תלתא זה לא בטוח, אתה חושב שאם שלושה יודעים, אז כולם ידעו? הרי זו חזקה שבנויה על הסתכלות פסימית על האדם. שמתוך שלושה ודאי יהיה אחד שיספר. ואחר כך כולם ידעו. נכון, לצערנו ככה זה. ככה המציאות. זאת אומרת, חזקה בנויה על עובדה עצובה. אבל אמצעי התקשורת בימינו, איך אתה יודע שכולם ידעו? מקשיבים לרדיו 20,000. אבל לא כולם. אין אפשרות להקשיב לרדיו כל שעה. זה בלתי אפשרי. ויש גם רדיו, והם לא אומרים הכל. הקיצור, לא בגלל שזה ברדיו, או ב... לא יודע איך זה נקרא, או בטלוויזיה, או באינטרנט, או בזה. מי אומר שכולם שמעו? וכל אחד קורא כל הטוקבקים וכל אחד, זה בלתי אפשרי. אבל פי שלכאורה יש תפוצה רבה, אבל יש כל כך הרבה שזה בלתי אפשרי. כן. רואים שהוא לומד בישיבה שאף אחד לא מדבר לשון הרע. נאיבי אחד. אתה נאיבי, אתה לא יכול להיות דיין, תראה. לצערנו כך היא המציאות. משהו שם ברדיו גם ככה המציאות, אבל אי אפשר טכנית שאדם ישמע כל מה שנאמר ברדיו. נזכרתי. הייתי קטן, הספר מסיביליה, יש יצירה כזאת, אופרה. כתב אחד צרפתי, בחרתי שמו אולי בו מרשה, ועשה מזה, איך קוראים לזה, לא תיאטרון, תיאטרון ששרים, איך קוראים לזה? מה? אופרה, אופרה, אופרה. איך קוראים לו? אחד איטלקי, ששכחתי שמו. ושם יש חלק שנקרא, לא זוכר, הנאצה או הדיבה. והוא מסביר. איך דיבה מתחילה וכל רשרושי קטן ועדין ולאט לאט זה גובר. לאט לאט, זה תופס כוח, וזה מתפשט, וזה מתחסק, וזה עושה כל תופים, וזה כל תותחים, וזה ונורא, ונורא, וזה גדל, ולוקחים את הבן אדם, קודשים אותו, הורגים אותו, מחסלים אותו. עד כאן דברי הגוי הזה. הקיצור, זה לא ככה. אחד מספר, אם אתה רוצה שכולם ידעו משהו חשוב, תספר את זה כאילו זה לשון הרע. אומר רבי יוסף אבן גבר לרמב״ם, בעיר שלי אנשים מזלזלים ומגנים את הספר של הרב מורה נבוכים
הוא לא זוכר מה, ואני יוצא להגנתו. הוא אומר הרמב״ם, תשתוק. זה עושה לי פרסום. כולם ידעו שכתבתי את הספר הזה, המגעיל. אז כולם ירצו לקרוא, כדי לבדוק כמה זה מגעיל. תודה רבה. הרוצה לחסות את הדבר, עוד יותר יגלהו. נוזב לך. הם נהנים מזה. תן להם. זה נהנה. וזה לא חסר. זה בהתחלה. אחר כך גם מרוויח. קוקה קולה עשו פרסומת. בקבוק קוקה קולה, צלב עם ישו ראש נופל. קוקה קולה היה מעודד אותו. שערורייה נוראה. משפט קוקה קולה, קנס 10 מיליון. מכירות, 100 מיליון. הבנתם את העיקרון? אחד עשה סרט, היה לפני משהו כזה מתוקפני, מעליב. בית משפט, 10 מיליון, רווח, מיליארד. הבנת את השיטה? מה היה בתקשורת? כן? כן? נכון. טוב, קיצור, זה השיטה. תדבר לשון הרע ושקרים, וכולו אחר כך. יש, איך קורא לזה? עצת נפש. אתר אנונימי, חינם, לעזור לגברים נטיות הפוכות, לנשים זה יקרה נפשך. מדי פעם מתנפלים ואתם וזה וזה. למחרת, פי 100 פניות. אנשים לא טיפשים. מבינים שהכל שקרים ופונים. איפה יש כסף לפרסם? זו עוד שאלה התמים הזה, נו. אם אני אמרתי זה ודאי, את כאילו. זה דומה. פעם למד פה אחד, פעם, פעמיים, שלוש בשבוע, שוטר. יום אחד הוא בא מרוסק. סיפרו עליו, לשון הרע, שקרים, בעיתון, ערבים, סיפרו עליי. אני עושה משפט. אמרתי לך, כן. סע איתי הביתה, להתייעץ, שכן שלי עורך דין. אמר לו, זה עורך דין יחזקאל לוי, אביו של הרב נחמיה. הוא אמר לו, קראת עיתון אתמול היום? אתמול? כן. מה היה כתוב? כל מיני. תגיד דבר אחד. לא זוכר. הבנת? מי שמכיר אותך יודע שהכל שקרים. מי שלא מכיר אותך כבר שכח. תעשה משפט. אז זה שוב יעלה, שוב יעלה. נרגע, היה שמח. נכון. זה הפגזת האינפורמציה. טוב, עד כאן היום בעזרת השם.